אז הבן אדם צריך לעשות שינוי בחיים שלו. השינוי בא בפעולה. כן. שינוי מחשבתי סבבה, זה בהתחלה, מודעות זה אחלה, זה בהתחלה. מודעות מובילה לשינוי מחשבתי, שינוי מחשבתי מוביל לפעולה. כן. אם אנחנו לא עוברים לפעולה ממשית בחוץ, משמע אני חוזרת להתחלה. בדיוק. ואז אני מפספסת את השינוי שלי באמת. אבל אם אני מצליחה לעשות קודם כל הגעה למשהו שהוא עולה לי למודעות, אני מבינה עכשיו את הדפוס, מבינה עכשיו את החוויה שלי מהחיים. עכשיו אני חושבת בצורה חדשה, אני חושבת להכניס איזושהי תגובה חדשה, ואני פועלת על פיה. אני עושה את זה, הלכה למעשה, אני עושה את הדבר החדש. למשל, היה לי קטע עם הבת זוג שלי, שאני שונאת שיש כלים בכיור. שונאת. אבל מה לעשות? היא לא אכפת לה מזה. לא מעניין אותה. כן. שאני סובלת מזה. כן. ואני ממש הייתי צריכה בחודשים הראשונים שלנו בזוגיות, שגרנו ביחד, לעבוד על המקום הזה. שלה זה לא משנה שיש כלים בכיור, זה בעיה שלי שאני סובלת מזה. ואני צריכה לשנות את המחשבה כלפיה, כי אני כועסת עליה, אני רוצה שהיא תבין אותי, אני רוצה שהיא תעשה את זה, אני רוצה שהיא תצטרף אליי. אבל זה לא קורה. כן. אז אני צריכה לשנות את המחשבה שלי, שהיא אמורה להתאים את עצמה אליי, ולשנות את דרך הפעולה שלי. אם זה מפריע לי, תעשי. היא תעשה את זה בזמן שלה. אם זה לא מתאים לי הזמן שלה, אני אעשה את זה וזה בסדר. כן.